עזרה בארגון. פותחים בדבר מלכות, אחד מרבני חב"ד הבולטים בארץ הקודש, יפתח בחזרה על שיחה של הרב שליט"א המלך המשיח, הרב משה קורנווייץ, מורה צדק ורב בקהילת חב"ד בנצרת עילית, רם בישיבת חב"ד בנצרת עילית, יפתח בדבר מלכות. הרב קורנווייץ, בבקשה. חיים לחיים, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. אנחנו חסידים חיים מהכוח שהרבי מלך המשיח נותן לנו בכל העניינים, ובפרט בעל הנפשית, נפשי כתבית יעבית, באנויכי של הרבי, בתורה של הרבי, בדבר מלכוס של הרבי מלך המשיח. כשחיים את השיחות של הרבי מלך המשיח בחיות מחודשת, בהסתכלות חדשה ולא כדבר ישן, אז רואים נפלאות מתורתך, רואים דברים מופלאים בשיחות של הרבי מלך המשיח, וחידושים שכל שנה יכולים להאיר מחדש, כך שניתן לחוש ולהרגיש איך שהשיחות של הדבר מלכוס זה לא שיחות שנאמרו לפני 26 שנה, אלא שיחות שנאמרו היום, תשע"ז, עכשיו, מדברים אליי, עכשיו, היום. וכך, כ"ח ניסן, תשע"א, הרבי אמר את השיחה הידועה, כפי שהרבי כינה אותה, עשו ככל אשר ביכולתכם להביא את משיח צדקנו, אחרי שהרבי צעק ואמר שלא עשו כדבעי, כל מה שנעשה עד עתה היה לעבר ולריק ולא הועיל, וכשצועקים אדמוסי צועקים רק מחמת הציווי וכו'. ואז הרבי אמר שהוא מוסר את העניין אלינו. עוברים חודשיים ימים, ממש מכוח ניסן, ובכוח סיוון, כ"ח סיוון, יום הבוי, יום שהרבי מגיע לחצי כדור התחתון, הרבי חוזר ואומר שיחה של כוח סיוון, כוח סיוון, ובשיחה הזו הרבי מוריד חידושים עצומים לעולם. מתחיל ממה שהרבי אומר, שבדורנו החידוש תורה האמיתי, שרוצים לחדש בתורה חידושי תורה, אז החידוש תורה האמיתי הוא שילד יהודי רוצה משיח, תובע משיח, רוצה משיח, זה החידוש תורה האמיתי. ממשיך הרבי בשיחה ואומר שהקדוש ברוך הוא יש לו אחדות, אחדות עם עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מתאחד איתנו באופן של והיו לבשר אחד. ובאחדות הזאת שהקדוש ברוך הוא מתאחד איתנו, יש שותפות דו צדדית. יש שותפות, וכשיש שותפות גם אנחנו שותפים. ומה אנחנו שותפים? שהקדוש ברוך הוא זקוק לנו, הקדוש ברוך הוא כביכול צריך אותנו בשביל להביא את הגאולה, להביא את הגילוי של הרב מלך המשיח. הקדוש ברוך הוא זקוק לנו, הקדוש ברוך הוא צריך אותנו, הוא לא יכול לבד. מה הוא זקוק לנו, אומר הרבי? הקדוש ברוך הוא זקוק שיהודי יסכים, יסכים, יסכים. מה היהודי צריך להסכים, אומר הרבי? להסכים על העניין של משיח, להסכים על העניין של הגאולה. ממשיך הרבי ואומר, לא רק להסכים על העניין של משיח, אלא צריך להכריז. מה להכריז? שהגאולה כבר כאן בפשטות. הקדוש ברוך הוא זקוק ליהודי לא שיצעק אדמוסי, לא שיעק יבקש משיח. הקדוש ברוך הוא זקוק לנו שאנחנו נסכים לכך שהרבי מלך המשיח יתגלה, שהרבי מלך המשיח פועל פעולות בעולם, שיש גאולה בעולם. לזה הקדוש ברוך הוא זקוק לנו. הוא כבר לא זקוק לנו שנסכים שמשיח צריך לבוא.
ככה הרב אומר. מדבר מרפוס, בשיחה של כוח סיוון. הרב אומר שאנחנו צריכים היום לדבר, להכריז בכל מקום שהגאולה נמצאת. מהשיחה של ג' תמוז, הרבה אומר שהחידוש של הנס שהיה אצל ישוע בינון, והנס שהיה אצל הרבה הקודם בהצלה, בחג הגאולה, שתף ריש פי זין, החידוש היה שהטבע של העולם היה שותף לנס. שהנס חדר בגדרי הטבע. מהרבה, מה זה נוגע אלינו שהנס, הניסים הללו חדרו בגדרי הטבע? ג' תמוז זה חג של אמונה פשוטה, של חסידים שמאמינים בפשטות בכל הדברים שהרבה אומר לך, המשיח אומר. מה זה אצלנו שהדברים חודרים בטבע? אנחנו מאמינים באמונה פשוטה שהרב חי וקיים בסמסמתי ולא ישנה שום דבר. אני מבין, אני לא מבין, הטבע שותף לזה, הטבע לא שותף לזה. אומר הרב, לא, צריך שהטבע יהיה שותף. מה הפירוש? והרב אומר בשיחת דברים שצריכים לשאול אברך ממוצע אם הוא יכול להרגיש את מה שהרב אומר בשיחה. הרב אומר בשיחה שרואים גאולה בעולם, רואים את הגאולה בפשטות בטבע העולם. הרב אומר, היום הפרנסה, הביזנס, לעשות כסף זה יותר קל מתמיד. אין קשיים של פרנסה יותר, כך הרב אומר. יהודי היום צריך להרגיש גאולה בטבע שלו, ביום יום שלו. היהודי צריך לחוש שהמלך המשיח גואל אותנו בפשטות, בתוך הגדרים של המציאות שלנו, בתוך גדרי הטבע שלנו, לא רק בדברים שיוצאים מטבע העולם, לא רק בעניינים שאני יוצא מההגבלות שלי, אני מאמין. אני אומר, גם בפרנסה, בכסף, בביזנס יהודי צריך לחוש שהרבה יותר קל היום, שאין יותר קשיים של פרנסה. כך הרב אומר. הרב ממשיב ואומר, יהודי צריך לדעת שטבע העולם מסייע לו היום. שטבע העולם איתו, שהמציאות של העולם נמצאת איתנו, עוזרת לנו, מסייעת בידינו. וזה העבודה שלנו. זה העבודה שלנו, שהרב מוסר לנו, להרגיש, לחוש, להסכים ולהכריז. לכל מקום שאנחנו הולכים, הגאולה נמצאת בפשטות, בתוך הטבע של העולם. בעניינים של בריאות, בעניינים של פרנסה, בעניינים של בית, בעניינים של חינוך, בכל פרט להרגיש, להכריז, להסכים ולפרסם שהגאולה נמצאת, שהרבה פועל עניינים, שהרבה עושה מהפכות, שהרבה משנה את כיוון החשיבה של כל המציאות, של כל הטבע. אם זה מעניינים גדולים, שאנחנו צריכים להכריז ולפרסם ולהודיע שתהליכים נפלאים שקורים בעולם סביבנו, עם אומות העולם שסביבנו, צריכים להכריז שהעניינים האלו זה עניינים של משיח, עניינים של גאולה, אנחנו תפקידנו. הרב אומר בשיחה של פסח שני תפשין מהם, הרב מדיבר על מה שכתוב, למה גויים רגשו, לאומים יגור ריק, יישב בשמיים ישחק, ויה ילג למו. הרבי אומר שכשרואים שאומות העולם עושים מלחמות ביניהם, יהודי צריך לדעת שהוא לא מפחד, לא רק שהוא לא מפחד, הוא אפילו לא מתרגש. הוא יודע שזה לא קשור אליו בכלל. מלכתחילה, זה הכל כמו שכתוב, הוויה ישחק למו. הקדוש ברוך הוא עושה צחוק והוא מסייע לו. כך הרבי אמר, כשרואים את הגויים מתאבקים, צריכים לדעת שהוויה ילג למו. וזה תפקיד שלנו, להכריז. אתם רואים מה קורה פה מסביב, עם כל הבריאה, עם כל הוא מסייע לו פה מסביב.
זה גאולה. זה חלק מהדבורים שהנביא מבטיח לנו שיהיה חלק מהגאולה. זה פעולותיו של מלך המשיח בעולם. יהודי צריך להכריז, לפרסם את זה, להודיע את זה. אתם רואים מה קורה? הרע משמיד את עצמו. הרע של העולם מקלה את עצמו. אומות העולם שעשו צרות לעם ישראל, קדוש ברוך הוא דואג לשלם להם כגמולם, באופן של אהבה יישחק, באופן דברים שאין להם אחיזה. איך תהליכים קורים, דברים שאף אחד לא יכול להבין, למה אומות ישראל הם יושבים ושותקים, והקדוש ברוך הוא אומר, בואו תראו איזה צחוק, איזה שחוק הולך פה. איך הרע ישמיד את עצמו. וזה תפקיד שלנו, להכריז, להודיע לעולם שיש גאולה בפשטות, שרואים דברים בעולם של גאולה, שכל מה שקורה סביב זה לא דברים שצריכים חס ושלום להחריד יהודים, אלא אדרבה להפך, העולם מסייע, אומר הרב, העולם כולו היום רוצה לסייע לנו לגאולה, ואנחנו צריכים לדעת, להחריד את זה, לפרסם את זה לכל היהודים, להחריד את זה כלפי שמיה, להכריז את זה כלפי עצמנו ולהכריז את זה כלפי העולם, שהעולם כולו מוכן לגאולה, וכל מה שקורה, הכל, זה עניינים של גאולה. אין בעניינים הגדולים, המהפכות, המלחמות, שהעולם סביבנו עומד ומתבעל ומתרגש, ואין בעניינים פשוטים, אין בעניינים יומיומיים, מי שהרב אומר בשיחה, עניינים של פרנסה, עניינים פשוטים של יום יום, שאנחנו צריכים לעבור ולהודיע עוד יותר לכל העולם, שכל מה שיש היום זה הכל גאולה. יהודי רוצה פרנסה, שפע גשמי, הרב מגלה לנו איך עושים שפע גשמי, מבטיחים צדקה, תבטיח צדקה והקדוש ברוך הוא ייתן לך שפע, כך הרב אומר, וזה העבודה שלנו, להכריז את זה, לפרסם את זה בכל המציאות של העולם, שהגאולה נמצאת בפשטות, בפועל ממש, בכל פרט ופרט, בכל עניין ועניין, הרי במלך המשיח פועל, ואנחנו מבקשים ומכריזים, שאנחנו מכירים תודה לקדוש ברוך הוא, על כל העניינים שהוא פעל ופועל עד עתה על ידי מלך המשיח, ואנחנו תובעים ומבקשים, שהעניינים יהיו בגילוי, ושהרי במה לא יצרכו יותר, שיהיה הרינו נפלואס, יש נפלאות הרינו, שלא יהיה רק הנפלואס הרינו, יהיה להרינו נפלואס, שנראה את העניינים בגלוי, שלא יצלחו להסביר את זה, אלא כל אחד ואחד יחוש וירגיש, ונראה בעיני בשר את הרב מלך המשיח, בית המידש השלישי תקף מיד ממש, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד.